אז אנחנו עכשיו נמצאים במסע אל הדיבור. מסע אל הדיבור. הדיבור, דיבור הדיבורים, הדיבור השורשי, העליון, הגבוה ביותר, שהוא, איפה הוא מופיע? במעמד הר סיני. מעמד הר סיני. אז היה את הסרט? הדיברות. שם היה את הדיבורים הכי שורשיים של כל המציאות. אומר הזוהר הקדוש שהגלות, שהדיבור היה בגלות עד שעם ישראל הגיע להר סיני. כל תקופת היותם של עם ישראל במצרים, הדיבור נמצא בגלות. מה הכוונה הדיבור? קודם כל אין דיבור, כי כשאתה עבד, כתוב חוכמת המסכן, אומר שלמה המלך, חוכמת המסכן בזויה, ודבריו אינם נשמעים. כשאתה מסכן, דבריך אינם נשמעים. כשאתה עלוב, לא אתם כולכם פה מדהימים, מפוארים, אבל כשאדם הוא עלוב, הוא יכול להיות חכם גדול, אבל דבריו אינם נשמעים. בעל המאה הוא בעל הדעה. כשיש לך גם חיבור לעולם, חיבור, יש לך קומה זקופה, יש לך גם עמידה נפשית, אז גם החוכמה הפנימית, התוכן שאתה מחזיק מקבל את תוקף. בסדר? לכן, כשעם ישראל נמצא בגלות אין דיבור, הם היו מסכנים. חוכמת המסכן בזויה ודבריו אינם נשמעים. הם היו עבדים שלא היה להם דיבור. כתוב, וימות בימים הרבים ההם מלך מצרים, ויענך העם מן העבודה, ויזעקו אל, ותעל שוועתם אל האלוקים. נכון? וימות, אז למה כשמלך מצרים מת פתאום הם נאנחו? נאנחו זה בדרך כלל מה? כשקשה, בן אדם חוטף מכה, נאנח, אבל מת מלך מצרים. למה כשמת מלך מצרים, דווקא אז עם ישראל נאנח? תחשוב עכשיו, מישהו בא, חוטף מכות מהשוטים של המצרים, מכים בהם. עכשיו מת מלך מצרים, מה קרה? קצת יש איזה רגיעה, לא? משהו פה נרגע. דווקא אז מה? הם נאנחים. זה של הנחת רווחה. יש, אתם מכירים, זה תמיד יש לי דוגמה בראש כזה של, אתם מכירים את הקטע הזה זו הסיטואציה שנזכר, שאני זוכר. ילד רץ בבית כנסת כזה, כולם בבית כנסת בתפילה כזה, כולם באמצע תפילת עמידה, שקט מוחלט, ואז הילד הזה שזה פתאום נופל, בום, חוטף מכה, ואז כזה רואים את הילד כזה, ואז כולם מסתובבים לראות את הבום, רואים את הילד כזה על הרצפה. כולם מחכים לשמוע את לא שומעים את הצרחה. כולם בשקט כזה, ורואים כזה, ואז פתאום, אחרי איזה כמה שניות, רק יש איזה פתאום צעקה. מה קרה שם? בהתחלה היה קיבוץ כל כך גדול מהמכה, שאפילו לשחרר צעקה הוא לא יכל. אחרי כמה זמן, יש איזה עיכול של המצב, רגיעה של עוצמת המכה, ואז יש לו אפשרות קצת להתרחב ולשחרר צעקה. אז שם מתחיל, כשימות בימים הרבים ההם מלך מצרים, אז משתחרר איזה משהו שיש אפשרות לפחות להוציא צעקה. לפחות יש מצב שהאדם כל כך סובל שאפילו לצעוק הוא כבר לא יכול. כמו שאומרים, כבר יבשו עינינו, כן, עיין שם בשיר המפורסם, כבר יבשו עינינו מדמעות. ופינו כבר נותר, אילם בלי קול. מה עוד נבקש שמור מעות? כמעט ביקשנו לנו את הכל, נו מה? שלואים אלה מפורש. אז מה קורה? יש מצבים שבהם אין אפילו כבר יכולת לבטא את הבכי, את הכאב, כי הכאב כל כך גדול שכבר אין לגוף יכולת לבטא אותו. אז הכל אומר הזוהר הקדוש כל הזמן שעם ישראל היה בגלות, לא היה דיבור. עם ישראל עכשיו כשהוא מגיע למעמד הר סיני, מה הוא הולך לקבל? את זכות הדיבור? זכות הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. יש לך זכות דיבור עם ריבונו של עולם. אתה צריך לעבור עכשיו תרגול של תקשורת מקרבת, נכון? של תקשורת, לפני מקרבת, בכלל של תקשורת. אז הכל כולך היית עד עכשיו בחור, גדלת, היית גבר, כולך, יש לך אוטיזם רגשי, אתה מנותק מעצמך. לא, פה בישיבה זה אחרת, פה אנשים עוברים תהליך של מודעות עצמית, של סדנאות בזוגיות, אז זה אחרת. אבל אנשים הרבה פעמים מגיעים ולא יודעים איך לצאת לדייטים. בחורים מגיעים לדייטים הרבה פעמים. זה כל אחד עם המורכבויות שלו, גם יש אנשים שצריכים לפתח את היכולת הזאת יותר. וזה בסדר, הם מתאמנים על זה, מצליחים. אבל יש חבר'ה שמגיעים לדייטים ולא יודעים איך לתקשר.
אני לא יודע למה, כי אנחנו גברים, יש לנו איזה ניתוק מולד בין השכל לרגש. ולבטא עוד גם שכל, גם רגש, ועוד להעביר אותם דרך הפה, בכלל, זה בכלל משימה בלתי אפשרית בשביל גבר. להצליח לבטא את הרגש שלו גם דרך דיבור, זה כבר משהו, באמת משימה גדולה. אז תחשבו עכשיו על עם ישראל, שהוא ילד מתבגר, כן? ולא רק ילד מתבגר, אלא ילד מתבגר שעבר ילדות מאוד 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 קשה, כן? תחשבו שעכשיו הילד הזה צריך עכשיו לדבר, ללמוד לקבל דיברות, לקבל תורה, לקבל דיבור, תהליך, צריך עכשיו הבשלה, נכון? עכשיו הכוזרי מעביר אותנו תהליך מיציאת מצרים, שזה מה שלמדתם בה, נכון? ככה שכשהיינו במילואים אז אתם למדתם את הפסקה הזאת, נכון? שמדברת בעצם, שרבי יהודה הלוי מדבר בכל פסקה פ"ג, איך עם ישראל שהוא יוצא ממצרים, איך כל התהליך של יציאת מצרים מתחיל להבשיל אותו לקראת מעמד הר סיני. מתחיל להבשיל אותו לקראת מעמד המעמדות, המעמד הגדול ביותר של עם ישראל, המעמד שבו אנחנו מדברים, שומעים את הדיבור מאת הקדוש ברוך הוא. איך זה קורה? מה דעתכם? השלב הראשון, אנחנו נעבור פה עכשיו בוא נגיד 3.5 שלבים נגיד, בסדר? נקרא לזה ככה, שמעביר אותנו רבי יהודה הלוי, מעביר אותנו תהליך של הבנה איך אתה מגיע למעמד הר סיני. אנחנו נלמד את התהליך הזה מרבי יהודה הלוי, ונראה גם איך אנחנו לוקחים את זה היום לחיינו. בסדר? איך אנחנו היום בחיים שלנו גם עושים את זה. היום גם אנחנו רוצים להיפגש עם מעמד הר סיני, להיפגש עם התורה, להיפגש עם כל השם, נכון? אז איך עושים את זה? שלב ראשון, יציאת מצרים. מה ביציאת מצרים התחיל להכשיר את עם ישראל ליכולת הזאת להיפתח לדיבור אלוקי? מה אתם אומרים? מה? תפילה. תפילה. מה שם גרם לתפילה? ביציאת מצרים. עבודת פרך. אז זה היה הגלות. זה עדיין הגלות. אני מדבר ביציאה עצמה. כשמתחילים המכות, נכון? הוא מתחיל לפרט פה את המכות. מה קורה שם? בישראל רואים ניסים גלויים. רואים ניסים גלויים. מה קורה כשרואים ניסים גלויים? מתחיל להיות אמון. מתחיל להיות אמון, יפה. אומר מאור, כדי שאני אדבר איתך, כדי שאני אפתח אליך, אני צריך שיהיה לי אמון בך. מה אתה רוצה, שאני אשפוך לך עכשיו את כל מה שעל ליבי? בשביל שאני יכול לשפוך לך את מה שבלב שלי, אני צריך קודם כל שיהיה לי אמון בך. אומר מאור, שלב ראשון, מה הקדוש ברוך הוא בא ועושה לנו? מראה לנו את כמה הוא אוהב אותנו, כמה הוא דואג לנו, שהוא שומר עלינו. מתחיל להוציא אותנו ממצרים ממכות, עוד מכה ועוד מכה, ועם ישראל מתחיל לקבל אמון בקדוש ברוך הוא. יפה, מה עוד? מה עוד היה פה? ביציאת מצרים, בכל התהליך הזה של יציאת מצרים, בים סוף, איך זה בדיוק מבטא שאין לו דיבור לעם ישראל בגלות? בגלות אין דיבור. מה הכוונה? אתה רואה, לא היה, קודם כל לא הייתה נבואה. אין נבואה. כל ה-210 שנים האלו אין נבואה. אין דיבור עם הקדוש ברוך הוא, או אין דיבור בין עם ישראל לשאר האומות? קודם כל, באופן הפשוט אין דיבור בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. שכשאין דיבור בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, גם אין דיבור בעצם... ממילא אין להם כוח ביחס לשאר האומות? גם לשאר האומות, ודאי. הם סגורים בתוך מצרים. גם אין עם ישראל, יש בני ישראל. נכון, נכון. לפני כן היה דיבור עם האבות הקדושים, היה את חלומות יוסף, היה, פתאום אין. 210 שנים אין. שתיקה. שקט אלחוטי. בסדר? יפה, אז הם עוברים. גלעד אמר יפה מקודם, תפילה. היה פה תהליך, כמו שאמרנו, ויענחו בני ישראל, שלב ראשון. יש להם אבל פתאום, כמה סוגי תפילות שם. יש הנחה, יש שבעה. נכון, נכון, נכון. שיש פה התפתחות, ויש פה התפתחות של יכולת הביטוי של הדיבור של עם ישראל. בסדר, לאט לאט זה הולך ומתפתח. קודם כל הייתה שתיקה, ולאט לאט וימות מלך מצרים, מתחילות המכות, אוקיי? מתחילות המכות, ואז יוצאים ממצרים, מגיעים לים סוף, מתאר פה רבי יהודה הלוי, מגיעים לים סוף, ואז מה קורה בים סוף? הקדוש, משה צועק על השם, שוב צעקה, ואז אומר לו, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? לפני זה, לפני שפרעה יקרא ויצאו בני ישראל את עיניהם, הנה מצרים נשא אחריהם, ויראו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל השם. ויצעקו בני ישראל אל השם. ואז מה השם אומר למשה? מה תצעק? גם משה צועק, נכון? אומר לו השם, מה תצעק אליי? דבר.
אל בני ישראל ויסעו. תתחיל להרגיל אותם לשיח של תקשורת. ילד תינוק, מה הוא עושה? הוא צריך משהו? בוכה, נכון? לאט לאט אתה מרגיל אותו לבקש, לדבר. מרגיל אותו בדיבור. אומר לו, תתחיל להרגיל את התינוק הזה של עם ישראל שעכשיו נולד ממצרים. תרגיל אותו, עכשיו תתחיל להרגיל אותו בתקשורת, בדיבור. דבר אליהם, תגיד להם, תתקדמו. תסביר להם את האמונה. עד עכשיו היה מכות. מכות מצרים, כמו שאמר מאור יפה, זה היה בעצם להתחיל לקנות אמון. יש פה מישהו שדואג לכם. אבל בצורה מאוד מאוד גסה. מה הכוונה גסה? בצורה כמו שאמא נותנת לבן שלה, שהוא מכיר את אמא שלו דרך, זה שהוא יונק ממנה. זה התקשורת הראשונית. היניקה של הבן מהאמא. זה תקשורת שהיא מאוד פיזית. נכון? דרך הגוף. הוא פשוט מחובר אליה. הוא בחיבור הזה בין התינוק לאמא. זה הקשר שלו עם אמא. מה הוא מכיר את אמא? חלב. זה שווה חלב, בסדר? שווה אוכל. אמא שווה אוכל. תגיד את זה לאמא, היא תיתן לך. זה לא באמת, זה לא נכון. זה לא נכון, כן? זה לא באמת ככה. יש שם תדרים של רגש, של אהבה שעוברים שם. כי בדקו, היה ניסוי פעם שעשו, ניסוי שעשו עם מזעזע, ניסוי מזעזע שעשו עם ילדים במלחמת העולם הראשונה או השנייה, שלקחו בית יתומים, וילדים שם, שההורים שלהם, תינוקות, שההורים שלהם נהרגו או משהו, לקחו חצי, וילדים שחצי מהם האכילו אותם פשוט האכילו אותם בבקבוק בלי לגעת בהם, ככה. האכילו אותם, נתנו להם לאכול את המטרנה, את המזון שלהם. ובקבוצת תינוקות שנייה, נתנו לנשים עם איזה פיגור, אוטיזם, זה שיודעות רק להחזיק ולהאכיל, ככה. ככה החזיקו אותם והאכילו אותם. הילדים האלה שרדו והתפתחו, הילדים השניים, חלק גדול מהם מתו. והתעכבו בהתפתחות בצורה משמעותית. כמה שהמגע, כן, איזה כוח, איזה עוצמה יש למגע בזמן האכלה, כלומר, לא בזמן האכלה דווקא, בקשר עם הילד. כמה שהאדם זקוק למגע הזה, למגע האנושי, כמה יש בו. כי עובר שם באמת, עוברים שם תדרים של אהבה, של רגש, דרך המגע הגופני הזה. אז תינוק בהתחלה, כל התקשורת עם האמא עובר דרך החושים, הפיזיים, יפה. אחרי זה מתחיל מבעים, רואים פנים, אמא מחייכת, פתאום ילד בשלב מסוים מתחיל לחייך, יש התפתחות של מבע הפנים. זה עדיין לא מפותח, נכון? גם אצל חיות יש תקשורת של תקשורת עיניים, נכון? מזהים עיניים או פרצופים או זה, גם חיות, או אצל קופים זה עוד יותר מפותח משאר החיות. אבל אצל האדם יש לו רוח ממללה, יש לו את הדיבור, וזה השלב הבא. ועם ישראל מתחיל לדבר, להתפלל בדרגות שונות של דיבור. מגיע לקריאת ים סוף, דבר אל בני ישראל, וככה זה הולך ומתפתח. ואז אנחנו מגיעים אלינו, פסקה, ואז אנחנו מגיעים, אומר רבי יהודה הלוי, השלב הבא, השלב הראשון זה להתחיל אמון, דיבור, תחילת דיבור, כן, שלבים ראשונים של הדיבור, ואז מגיע האמן. המן, אומר רבי יהודה הלוי, בואו נראה את זה, ואחר הדברים האלה, אתם רואים פסקה פה, אתם רואים פה, מתחילים להרגיל את הפה, להעלות אותו קומה נוספת. ואחר הדברים האלה, בהגיע בני ישראל למדבר, מקום אין זרע, הוריד להם האלוה לחם משמיים יום יום, חוץ מיום השבת. לחם שלא היה כמותו. לחם שלא היה כמותו בעולם, עד אותה שעה. ואותו אכלו 40 שנה. אז אנחנו פוגשים עכשיו שני דברים, אחד את המן ואחד את השבת. אתם רואים? סתכלו רגע, מה הקשר, תסבירו לי אתם מה הקשר בין המן לשבת. למה רבי יהודה הלוי מחבר את שני העניינים האלו ביחד? היה נס שהקדוש ברוך הוא הביא את עם ישראל למדבר והוריד להם את המן. אבל רבי יהודה הלוי כאילו מחבר את שני הדברים ביחד. אני גם לא יודע מה פה בפסקה פסקה מאוד קצרה. מה פה המרכז של הפסקה? המן או השבת? השבת. שבת. אתה אומר השבת. מה אתם אומרים? מישהו פה יש לו כיוון אחר? יש יותר מילים על המן.
אתה אומר, כמותית אתה רואה שיש פה יותר מילים על המן. הוא מזכיר בעיקר את העניין המן, הוא אומר, במקרה זה היה, בשבת היה איזה עניין מיוחד עם המן. כן. הוריד להם את המן. טוב, תגיד שהוריד להם את המן. 40 שנה במדבר. לא, חשוב לו לרבי יהודה הלוי להגיד, הקדוש ברוך הוא הוריד להם את המן חוץ מיום השבת. אוקיי, יש פה איזה נקודה חשובה, שהוא לא הוריד להם בשבת את המן. יש פה איזה, כנראה יש פה איזה עניין. תוספת. יש פה אבל איזה משמעות, מה? כאילו לסמוך על מישהו מזה שאתה מייצר אמון, ואז גם כשהוא לא נמצא, עדיין אתה... יפה מאוד, וואו, מדהים. מדהים. זה אחד השלבים בהתפתחות. שמעתם מה אמר עוזיאל? מדהים. עוזיה, סליחה. יש פה תהליך, אנחנו אמרנו מתחילים, התינוק הזה הולך וגדל, ותינוק, אתם יודעים שתינוק יש לו, בתהליך ההתפתחות שלו, יש לו שלב שבו אם אמא יוצאת מהחדר, מבחינתו אמא, הוא חווה כל יום כמה אירועי נטישה ביום. תינוק, כל פעם שאמא סוגרת את הדלת, אמא נעלמת לו מהעין, אמא איננה. אין לו עדיין בשלבים מוקדמים מודעות עמוקה להבין מה זה אמא איננה, או להתייחס לזה, או חשיבה ארוכה להישאר שם. אבל הוא מבחינתו, אמא לא נמצאת עכשיו מול העיניים שלו, אמא שסגרה את הדלת, יצא, אמא איננה, אין אמא בעולם. הוא לא מבין שאמא תחזור. אוקיי? עכשיו כשהמן יורד יום ועוד יום, ופתאום אחד הוא לא יורד, מה קורה? איפה ריבונו של עולם? איפה אתה? אתה כאן? לקבל את זה שהקדוש ברוך הוא כאן, גם כשאתה לא רואה את היד הגלויה שלו. להבין שהוא כאן גם כשאתה לא רואה אותו. אנחנו נראה את המשבר הזה, נראה אותו בהמשך בחטא העגל. בסדר שזה היה המשבר המרכזי, שפתאום משה איננו. איפה משה? אם אני לא רואה את משה, איננו, הקדוש ברוך הוא לאן הוא הלך? יש חרדת נטישה מאוד מאוד גבוהה. עם ישראל שיוצא ממצרים חווה חרדת נטישה עמוקה במצרים. בסדר? זה ילד שעבר טראומה מאוד קשה. אז במן אנחנו בעצם עוברים פה עליית קומה, שכשיורד לנו מן, המן מבטא, חוץ מה שעוזיה אמר יפה, המן בעצם מבטא אחד, את זה שיש פה, בעצם יש פה משהו שהוא מעין, יש מאין. הלחם הזה שיורד משמיים, הרש"י אומר שזה ממש היה כמו בריאת העולם, נס שדומה לבריאת העולם. למה? כי הוא מוציא לך לחם בשום מקום. זה לברוא יש מאין. זה לא איזה תהליך התפתחותי שבא מתוך הבריאה, אלא זה משום מקום מגיע לך לחם. ניסי לגמרי, טוטלי לגמרי. הקדוש ברוך הוא בא לסדוק, כן? בא לסדוק את ההסתכלות המצרית של טבע מוחלט. המצרים הם היו עובדי אלילים. עובדי אלילים מבחינתך יש טבע מוחלט. הטבע הוא האלוקים, כן? הטבע הוא אלוקים. הקדוש ברוך הוא בא לסדוק להם זה. התחלנו ב10 המכות, והמן הולך ומראה שיש פה נס, אבל לא נס חד פעמי. נס שהולך בעקביות, בתדירות, לאורך יום, שעה, יום, לאורך שנים. הנס הזה הולך ומתמיד. לומר לך שהעולם הזה כל רגע ורגע יש לו השגחה אלוקית. לא משהו חד פעמי, איזה אוקוס פוקוס שחרטום מצרים בא ועושה לך איזה מופת, איזה אוקוס פוקוס ווואו. אלא מראה לך שיש פה ריבונו של עולם שמשגיח על הבריאה. החרטומים מה הם היו עושים? היו אומרים יש פה טבע ואנחנו יכולים לשלוט בטבע. לעשות כשפים ולשלוט בטבע. בא הקדוש ברוך הוא ומרגיל את עם ישראל לתפיסה שיש השגחה אלוקית. כן, הקדוש ברוך הוא אכפת לו ממך. היום הוא יוריד לך מן, וגם מחר הוא יוריד לך מן, ומחרתיים הוא יוריד לך מן. ומה היה קורה למי שהיה לוקח מן יותר מהכמות הרצויה? יותר מהכמות שהוא צריך? היה מעלה עובש. היה מתאפש, כן? מה זה בא להרגיל את האדם? להבנה של להבין שהקדוש ברוך הוא איתי, משגיח עליי. הנה הוא נתן לי היום אוכל, אני לא צריך לקחת גם בשביל מחר. הכל טוב, תפיסה של עבד, גם זה אנשים שרואים מה זה בן אדם עם יותר ביטחון והבן אדם עם פחות ביטחון. בן אדם עם ביטחון, הוא רגוע, בסדר, הכל טוב, יש לי את האוכל הזה, אני לא בלחץ.
מה יהיה עוד רגע? כן, כמו ילדים, כמו איזה ילד ילדי קידושים, כן, ככה זה נקרא. רואים אותם באים איזה שקיות, מתחילים למלא מהקידושים. כן, ילדי קידושים. אז בדיחה אצלנו, ילדי קידושים. ממלאים, שלא ייגמר להם. כבר לפני שמתחילים את הקידושים, כבר מתחילים להעמיס להם בצלחות. הם מפחדים שלא יהיה, כן? אבל ילד שלא חווה חוסר מאוד גדול, כן? לא חווה חוסר, אלא בסדר, יש פה, אין פה, בבית יהיה. לא יהיה בבית, יהיה עוד שעה. הוא לא בלחץ שלא יהיה. הוא לא בלחץ כל הזמן של מחסור, של תחושת חוסר. הוא בתודעה אחרת, תודעה של יש, ויהיה, והעולם טוב, ויש פה ריבונו של עולם שמשגיח. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, זהו, יצאתם ממצרים, מתחיל פרק חדש בחייכם. אתם הולכים להתחיל להרגיש ולראות, כל הזמן אני הולך ללמד אתכם, לראות איך אני כל רגע ורגע איתכם. משגיח עליכם. אז זה המן הזה שיורד יום ועוד יום ועוד יום. ובשבת, פתאום אין מן. יום אחד שאין מן. ואז צריך אמונה עוד יותר גדולה, להגיד, וואו, גם אחרי שבת יקרה משהו. והקדוש ברוך הוא נותן להם ביום שישי פי 2, נכון? פי 2 לשבת. ואז הם רואים שהקדוש ברוך הוא מוריד להם פי 2 לשבת, הוא אומר, תראה מה זה. זה לא רק טבע טוב, יורד יום ועוד יום ועוד יום, אלא אפילו לשבת הוא מכין לנו מראש כמות שהיא פי 2, ואז בסדר גמור, אנחנו יכולים ביום שישי לקחת גם בשביל שבת. רואים כמה שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוך החיים שלנו בצורה בלתי נפרדת. זה העביר את עם ישראל פשוט סדנה להטמיע את האמונה הזאת. באמון הזה, כן, כמו שאמרת יפה, האמון הזה שמתחיל מ10 המכות, הולך ונמשך לפה במן. והמן מחובר באופן מהותי עם השבת. מה קורה בשבת? בואו נראה, בואו נתקדם לפי זין. פז, שבת היא יקרה מפז. רגע, קודם כל פי וו. וגם מופת זה אומר הכוזרי, וואו, אתה יודע על המן, תקשיב, רבי יהודה הלוי, וגם מופת זה אין להכחיש, שהרי ל600,000 איש ולכל הנלווים עליהם, ירד המן 40 שנה. ואף גם זאת, מה שהמן יורד כל 6 ימי המעשה וביום השבת נכלה, כלומר קלה, שימש מופת המחייב את כל רועיו לקבל עליהם את חובת השבת, בהראותו כי העניין האלוהי כאילו דבק בשבת. עם ישראל מתחיל להיפתח למדרגה השלישית שדיברנו. נכון, אמרנו יש 3 מדרגות שאנחנו הולכים לעבור לקראת מעמד הר סיני. המדרגה הראשונה זה הייתה יציאת מצרים, המדרגה השנייה זה המן, מדרגה שלישית השבת. מה קורה בשבת? שבת בעצם אנחנו מבינים ששבת היא מקור הברכה. המן הוא שייך, אומר רש"י שהמן שייך, כתוב ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. כן, ויברך ויקדש. ויברך ברכו במן. שכשכבר ב6 ימים בבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא כבר אז ייעד את המן שירד לעם ישראל במצרים. המן שייך וזה הברכה. אבל צריך להבין שהברכה מאיפה המקור שלה? כל מה שבמשך 6 ימי המעשה אתה תפעל ותעשה ותפתח ותיצור, מאיפה הוא מגיע? בשבת. משבת. מה יש בשבת? מה יש בעצם בשבת? שכל כך חשוב גם שעם ישראל עכשיו ייפגש איתו ביציאת מצרים. נשמה יתרה. לכבוד שבת קודש, נשמה יתרה. יש ביום שבת, יש, כמו שאומר המהר"ל, שהשבע, מה מיוחד במספר 7? הוא מרכז המציאות. הוא הטבע, אבל הוא כבר מרכז הטבע. יש לנו את 6 כיווני העולם. יש לנו דרום, צפון, מזרח, מערב, למעלה ולמטה, ובאמצע זה השבע. כן? יש לנו 4 רוחות, למעלה ולמטה זה 6 צדדים בסך הכל, אבל המרכז, השבע זה המרכז, כלומר זה התוכן. יש את המעטפת של הקובייה, אבל יש את התוכן שנמצא בתוכה. השבע הוא התוכן, השבע הוא המהות של כל הדבר הזה. ושבת היא בעצם באה להחזיר אותנו למהות של כל מה שנעשה ב6 ימי המעשה.
6 ימי המעשה כתוב, 6 ימים תעשה כל מלאכתך. כלומר, 6 ימים יש מצווה לעשות ולפעול. וביום השביעי, שבת. למה? כי צריך את היום הזה, השביעי, שנתבונן. יום אחד רגע לעצור, ואני אומר לכם, זה פלא, זה פלא. אתה רואה את זה, איך ביום השביעי פתאום יש לך זמן לשבת עם הילדים, עם האישה, עם המשפחה, לדבר, להעלות נושאים על החיים, מה קורה. גם במשך שבוע אתה מדבר עם הילדים שלך, אבל זה לא אותו דבר. שבת זה משהו אחר, אין. מה שקורה שם בשבת, מי שזוכה לפגוש את המהות של שבת, אני אומר לכם, זה קסם. אתם בטח גם רואים, זה קסם. לראות את שבת. סיפרתי את זה בבית ספר, בתיכון המוגדר לא דתי, כן? ספר לא דתי, שסיפרתי להם על השבת, אני רואה אותם ככה. ככה. אני מספר להם מה אנחנו פשוט עושים בשבת בבית. ככה סיפרתי להם מה אצלנו עושים בשבת בבית, שיושבים לארוחה, ואחרי זה בארוחה מעלים נושאים ומדברים, ואני שואל את הילדים שאלות והם משתפים, ואחרי זה יושבים ולומדים ביחד, ומשחקים, ואין פלאפונים, אין טלוויזיה, אין זה, רק יושבים ביחד בשבת. והיו ככה, אתה רואה אותם ככה. וואו, איזה מדהים. אמרו, בונה, זה חלום השבת, כאילו, איזה יום זה. תקשיבו, אם היה את כל המסיחי דעת שיש לנו היום בשבת, זה לא היה זה. לא היה זה. שבת פתאום זה נותן לנו אפשרות להתבונן בחיים בצורה כל כך עמוקה. השביתה הזאת. שביתה מכל המעשה. עם ישראל במצרים לא היה לו יום ולילה. עבדים שכל היום עבדו עבור מישהו אחר. לא היה להם, כתוב שלא יכלו לשמוע למשה מקוצר רוח ומעבודה קשה. מה זה קוצר רוח? רוח קצרה. רוח קצרה, מה הכוונה? אין מעוף. אין מעוף מחשבה. אין עומק. אין חזון. אין חלום. למה? כי אלו חייו של עבד. עבד, כל מה שקנה עבד, קנה רבו. כל מה שאתה עושה בשביל האדון שלך. אין לך עצמיות. אין לך שום דבר עבור עצמך. כל מה שאתה עושה עבור מישהו אחר. כן, והיום אנחנו יכולים לראות כמה אנשים בדור שלנו חיים בעבדות הזאת. חיים בעבדות של עבור אנשים אחרים, עבור תעשיות אחרות. ולא שואלים את עצמם, רגע, אבל מה המטרות שלי? מה החזון שלי? טוב, אז אני קם בבוקר, הולך לעבודה, חוזר הביתה, אוכל זה, הולך לישון, רואה פה, רואה קצת טלוויזיה, רואה זה. גם בטלוויזיה. איך אמר יפה מישהו? שאם אתה מקבל משהו בחינם, אם אתה מקבל מוצר בחינם, סימן שאתה המוצר. תיזהר כי אתה המוצר. אתה הופך להיות המוצר אם קיבלת את זה בחינם. אנשים צורכים טלוויזיה, צורכים אינטרנט, צורכים כל מיני מדיות כאלו ואחרות, חינמיות כביכול, אבל הם פשוט מוצר של אותם מדיות. הם נמצאים במימד חיים שהם הופכים להיות המוצר של מישהו. מתי הם רגע עוצרים את כל זה, משביטים את כל זה ושואלים, רגע, אבל מה אני מייצר לעולם? מייצר לא עבור מישהו אחר כעבד, מייצר מתוכי. זו השבת. שבת היא היום הזה שנותן לנו את השביתה הזאת מהכל, להתבונן מה אני עושה בכל 6 ימי המעשה. מה התכלית של כל אלה? ויחל אלוהים ביום השביעי, ויקדש אותו. כי לקדש את העולם, לקדש את המציאות, מתוך יום של עצירה רגע והתבוננות לאן כל זה. מה הייעוד של כל זה? מה הייעוד, לאן כל זה הולך? זה מה שהשבת מכוונת אותנו. ופה אנחנו מגיעים לפסקה פז, שמדברת על הדבר היקר מפז הזה. קדושת השבת נגלתה לא בזה בלבד, כי אם גם בכך שהעולם נברא ב6 ימים, ועוד מקור אחד לה, ועליו אני בא לדבר כעת,
אם כי האמין העם אחר המופתים האלה בכל אשר הודיע משה עליו השלום, עוד נשאר ספק בליבם, האמנם מדבר האלוה עם בשר ודם? אולי אין התורה באה בראשית כי מדעתו של אדם ומחשבתו, ורק אחר כך באים מהערה והסיוע מאת האלוה? האמונה כי הרוחני שאינו בשר ודם יכול לדבר לא נתקבלה על דעתם, שהרי הדיבור הוא גשמי, הרי גשמי הוא, כן? הוא ממשיך רבי יהודה הלוי להסביר פה, עוד פעם להבשיל אותנו, שמה? להבשיל אותנו האם באמת אפשרי שקיבלנו תורה מאת אלוקים? נכון? זה מה שהכוזרי, מלך כוזר, אומר לו, מה אתה רציני? אתה רוצה להגיד שאלוקים נתן לכם תורה? נו, הגזמת, מה? מה אכפת לו? כאילו עד כדי כך אכפת לו מכם? טוב, נו, אתה יכול להגיד לי שהוא ברא אתכם. אתה מסתדר עם הפילוסופים? הכוזרי שאל עליהם שאלות. בגלל זה הוא הגיע בסופו של דבר לחבר, ליהודי. כי גם איתם הוא לא קיבל את מה שהם אומרים. הוא אמר, אני צריך ללכת לנוצרי ולמוסלמי, עד שהוא הגיע ליהודי. ופה ליהודי גם יש לו הרבה קושיות. נכון? זה ברא. הוא אומר, טוב, אתה אומר לי שהוא ברא את העולם. אתה רוצה להגיד שהוא גם עד כדי כך נותן לך תורה? אולם, האלוה רצה להסיר ספק מליבם, ולכן ציווה אותם להתקדש בקדושה הפנימית והחיצונית, ובייחוד לפרוש מן האישה, ולהתכונן ולכוון את הלב לקראת שמיעת דבר האלוהים. והם התקדשו וזימנו עצמם למדרגה אשר בה יימצאו ראויים למעמד הנבואה. גדולה מזאת, לשמוע בדבר האלוה אל כולם פנים בפנים, שורה שלישית. והדבר בא לאחר 3 ימים בהם קדמו להתגלות אותות עצומים, ברקים ורעמים, רעש אדמה, ואש שהקיפה את הר סיני ונראתה עוד 40 יום על ההר לעיני כל העם, אשר ראה את משה נכנס בתוכה, כן, בתוך האש, ויוצא מתוכה, והנה שמע העם דיבור אלוהים מפורש ב10 הדיברות, שהן אימות המצוות ושורשיהן, בין אלה גם הזרה על שמירת השבת שכבר נצטוו עליה. לפני זה בסמוך להורדת המן. כן, רגע לפני שאנחנו נכנסים ל10 הדיברות, אז אנחנו רואים בעצם שיש פה איזה תהליך שממשיך, נכון? מה קורה פה? יש לנו לפני כן את לפרוש מן האישה, 3 ימי ההגבלה, שזה ממשיך את המהות של שבת, נכון? הוא אמר לנו, היה את יציאת מצרים 10 המכות, אמרנו, מה עשו 10 המכות? באו לחזק אמון, בסדר? ולסדוק את התפיסה של רק טבע, והתחילו לפתוח אותנו לעולם של תפילה, תפילה, ותל שבתם אל האלוקים, ויזעקו וכו'. מתחיל להיות פה מקום של לדבר, אפשרות קצת להשתחרר ולהוציא משהו מהפה שלנו. אחרי זה את המן לקנות אמון עמוק, שהקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע איתנו. ובשבת שביתה רגע, להבין שיש שביתה מהעבדות. כן, העולם כולו עבד, עובד, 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 רגע שביתה מכל העבודה. מה התכלית? לאן כל העבודה הזאת? לאן כל זה הולך? בסדר? ואז אחרי שאנחנו שובתים מכל זה, אומר לנו, אחרי זה היה להם 3 ימי הגבלה לקראת מעמד הר סיני, שהם היו צריכים לפרוש מן האישה. תגידו לי, למה לפרוש מן האישה? למה? יש לכם רעיון? למה לפרוש מן האישה? מה? להיות בטהרה. להיות בטהרה? מה? מה זה? מידת הפרישות, זה חשוב. מידת הפרישות, כתוב, אתם יודעים מה כתוב על בן אדם שאין לו אישה? כתוב שכל מי שאין לו אישה, אין לו, שרו לו בלא תורה. ומה אומרים לו פתאום להיות בלי האישה? מה זה הדבר הזה? זה ההפך מהדרכת התורה. למה? אולי ברגע שאתה מתאחד למשהו חדש, אתה צריך להיות מרוכז מאוד מאוד במשהו הזה, ולא ללמוד דברים בצד. יפה, יפה מאוד. יש פה בעצם, עכשיו כשאנחנו באים להיפתח, מה זה המשהו הזה? אנחנו באים להיפתח בעצם לדיבור גבוה יותר. כתוב ש10 קבין של שיחה ירדו לעולם, 9 נטלה, 9 נטלה אישה. מה, אתה לא רואה שאנשים הם דברניות? אתה לא שמת לב לדבר הזה? שמת לב. אז האישה יש לה יכולת דיבור גבוהה מאוד. בסדר? והדיבור של האישה, איך הוא נקרא? מלשון שיחה. מה זה שיחה? הוא אומר, יש על זה, ויצא יצחק לסוח בשדה, לשון שיחה ותפילה. לשון שיחה. מה זה התפילה המיוחדת הזאת של יצחק? תפילת המנחה. מה מיוחד בתפילת המנחה? שהיא באמצע היום, בתוך כל עיסוקי החיים. תפילת מנחה היא תפילה שבאה לבטא את הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, מתוך כל ענייני העולם הזה, באמצע היום.
השיחה הזאת זה גם יכולתה של האישה, לדבר את החיים, לדבר מתוך החיים. אישה מדברת עליו ועל דה ועל זה ועל פה ועל שם, ויכולת הדיבור והביטוי שלה, את הרגשות שלה ואת הצרכים שלה, היא יודעת לבטא את זה הרבה יותר טוב מגבר, הרבה יותר טוב מגבר. זה משהו שאנחנו מתרגלים אותו, והאישה באה להשלים אותנו גם במקום הזה. אז היכולת הזאת של הדיבור של האישה היא מעולה, אבל עבור הגבר היא גם מסוכנת. למה? כי אישה מתוך המקום שהיא נמצאת במקום גבוה, שהחיבור שלה אל השיח החומרי לא מטשטש את העולם הרוחני שלה. בגלל זה גם דיברנו על זה בשבת, גם על העניין של הבגדים. למה באישה יכולה להתעסק הרבה יותר בבגדים ובחיצוניות, באיפור, בהמון דברים שקשורים לעולם, לחיצוניות. האם זה טוב שנשים ככה? האם זה אומר שהן פחותות? האם זה אומר לא, דווקא אנשים בגלל מעלתם, יש להם יכולת להתעסק הרבה עם החומר, בלי שהוא יוריד אותם. בלי שהוא יפגע בעולם הפנימי שלהם. דווקא בגלל שאישה באה ממקום גבוה יותר, אל תעלבו. גם אני איתכם. צרת רבים חצי נחמה. אז האישה באה ממקום גבוה, היא כבר לא באה מהאדמה, מהאפר. האישה כבר באה מהאדם. היא כבר התחילה מנקודת פתיחה גבוהה יותר. בסדר? ולכן היא באופן טבעי, היא מתוקנת יותר בעולם הנפשי שלה וכו'. היא מגיעה ממקום יותר מתוקן, ולכן יש לה אפשרות לגעת בכל ענייני עולם החומר, אין לה מצוות תלמוד תורה, באופן הפשוט, נכון? למה? כי עוד פעם, גבר צריך, אין לה מצוות שהזמן גרמן. למה? לא רק בגלל שהיא עסוקה כי היא מחוברת לזמן באופן טבעי בצורה הרבה יותר עמוקה מהאיש. גבר צריך כדי להתחבר אל העולם הזה, הוא צריך מצוות שיחברו אותו בצורה מתוקנת לעולם הזה, מצוות שהזמן גרמן. אישה מחוברת לזמן באופן טבעי בצורה טובה, גם בלי אותם מצוות שהזמן גרמן, בסדר? בטבעיות היא מחוברת לשם. ולכן הגבר צריך לפרוש מהאישה, כי השיח שלה לפעמים גם מחבר אותו לשיח של ענייני העולם הזה, ועכשיו אנחנו בסדנה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, מעביר אותנו בתהליך הזה, לקראת דיבור אלוקי, אנחנו צריכים רגע לפרוש מהשיח הזה של האישה, כדי להיפתח לקומת דיבור יותר עליונה, יותר גבוהה. רגע, אבל אז כאילו אישה יכולה לקחת חלק, כאילו בענייני העולם הזה, אבל אותת הזה השתלט עליה כאילו? כן. עכשיו עוד פעם, זה לא של אנשים אין התמודדות. אנחנו רואים שגם להם יש התמודדות, וגם עושות שטויות עם הלבוש, עם הזה, כי יש להם צדדים אחרים שגורמים גם כן כאילו קושי בצניעות וכולי, אבל... מה? יש כאילו מעלה גדולה יותר מהגבר הזה. מה יש? מעלה גדולה יותר. כן, יש צד לאישה שיש לה כן מעלה גבוהה יותר. גם רואים שכל הרב צבי יהודה גם מביא שרואים שיש כל הביטויים הרוחניים הם מופיעים בלשון נקבית. תורה, נבואה, שכינה. כל אלו זה ביטויים... מה? בת קול. אלו ביטויים סנהדרין, הגדולה, כן? מלכות. זה לשון נקבית. תפארת. כן, כשאתה מדבר על זה לא מלך, אלא המלכות, הסנהדרין, לא אב בית דין, לא הבן אדם, אלא המהות הגדולה של סנהדרין היא נקבית, היא לשון נקבית. כנסת ישראל, כן? כל אלו הם בעצם ביטויים נשמה, זה נקבה, נפש, זה נקבה, לשון נקבית. כי יש שם באמת, כמו שאמרת, נכון, לאישה יש באמת מקום גבוה יותר. כל מה שאנחנו, ברוך שלא עשני אישה, מברכים. כי לאישה יש משימה מאוד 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 מאוד, לקחה תפקיד מאוד מאוד קשה, שאנחנו כגבר לא יכולים לעלות על דעתנו בכלל, לממש אותו ולהופיע אותו. שזה להוציא, בעצם להעלות את העולם, או להביא לחבר את העולם למקום הפנימי שלו, במקומות הכי קשים, הכי נמוכים, הכי גם כואבים. כל המקום של אישה, של הלידה והמחזור, שהיא נפגשת כל הזמן עם מציאות המוות, מציאות המיטה של האפשרות חיים הזאת שהייתה כל חודש, אישה נפגשת, עם אפשרות הזאת שהייתה של חיים.
האפשרות חיים הזאת של הרחם, לא מגיע לשם בעצם האפשרות חיים הזאת של עובר, של יצירת עובר ברחם, והרחם מתפרקת, ואז יוצאת בתור דם במחזור, וכל פעם היא פוגשת את האפשרות של המוות הזאת, של התפרקות חיים. התפרקות חיים והתחדשות חיים. מי שנפגש עם התאומות המוות הכי גדולים, נפגש גם עם עוצמות החיים הכי גדולות. שאישה נפגשת עם לידה, ללדת ממש לעולם, שגם זה כרוך בכאב מאוד גדול, של לידה, בקושי עצום, כל כך, של הולדת חיים. אז לאישה יש פה משימה, הנשמות האלו שירדו לעולם, שביקשו לקחו על עצמם את המשימה להיוולד כאישה, לקחו על עצמם משימה, זה אותם נשמות שלקחו על עצמם משימה מאוד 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 גדולה ומאתגרת, שגבר לא יכול לחשוב בכלל על עצמו יולד, כן, לא יכול לחשוב על אופציה כזאת. אם זה היה תלוי בגברים, כאילו אם הם היו צריכים ללדת, אז אני לא יודע מה היה קורה, היה פה עולם, העולם לא היה מתקיים. מה זה אתה בשיחה עם האישה בעצם? מה אתה מדבר? לא להרבות שיחה עם האישה, כי השיח הנשי הוא לאישה הוא מעולה. אישה יכולה להביא שם, כשהיא מדברת עלה ועלדה, היא יכולה להביא שם גם היא מביאה שם גם את הרגש, היא מדברת עלה, היא יכולה לרגע לדבר על המטרנה ועל הטיטולים ועל הוואלה ועל קניתי זה וקניתי פה וקניתי שם ועשיתי זה, והיא יכולה תוך כדי לדבר איך זה מחבר אותה לעבודת השם ואיך זה ואיך השופינג קשור אצלה לזה, והיא אצלה זה הכל קשור אצלה ככה לעולמות הפנימיים גם, בסדר? אצל אישה. זה לא מוריד אותה, מבחינה רוחנית. עכשיו זה לא כל האנשים שאתה תשמע אותם מדברות עומק, אבל יש להם את הפוטנציאל. העולם שלנו יש לו הרבה השפעות זרות, לכן אתה תשמע נשים שמדברות שיח נשים, אבל לא גבוה אלא נמוך. אתה תשמע גם את זה היום. אבל זה כי יש הרבה השפעות זרות. האישה בפוטנציאל שלה, אתה רואה את זה גם כן הרבה אצל נשים, ברוך השם, שכן מחוברות לעבודת השם וכו'. אתה רואה שהשיח הכי על השופינג ועל הזה ועל הזה ועל הזה יכול להשתלב בתוך שיחה בקלות גם עם עבודת השם, וזה לא מוריד אותם רוחנית. לעומת זאת גבר, אם הוא מתעסק בדברים האלו, ואנחנו רואים את זה היום, גברים שמתעסקים הרבה בחיצוניות, בבגדים ובלבוש וכל ההתעסקות עם הדברים האלו, זה מאוד מוריד. אתה רואה היום חבר'ה שלומדים בישיבה, לקראת חתונה, כבר כמה חודשים לפני החתונה, זהו, אתה רואה אותם אאוט מהלימוד. למה? כי היום אנחנו נפתחנו לעולם של שיח נשי, שזה טוב, כי יש שם הרבה גם ברכה. אבל אנחנו צריכים לדעת לקחת את המקום הנכון שלו, ולהבין שאנחנו לא נשים, אנחנו לא אישה. כן, אני לקראת החתונה, לתת לאישה לארגן, להיות שותף, אבל לא להפוך להיות היא, לא להפוך, אין שוויון בין גבר לאישה, כלומר שגבר ואישה הם אותו דבר. אתה גבר, יש לך זקן, והיא ברוך השם, אלא אם כן, ברוך השם, נכון? אנחנו שמחים שאנחנו לא שווים, שאין לנו, שהאישה אין להם גם איזה, ככה איזה זקן גדול כזה, כן? אז אתה לא רוצה שתהיו שווים, נכון? אז אל תהיה שווה, אל תחפש להיות כמוה. תן לה, למשל, לקראת החתונה, להבין שגם כן, לקראת החתונה, האישה מארגנת את הדברים, היא בעיקר מתעסקת עם כל האסתטיקה של הבית, לתת לה את המקום הזה. אתה גם אכפת לך מאסתטיקה, מעולה, זה חשוב, זה טוב גם כן. אסתטיקה זה דבר טוב ומעולה, אבל עוד פעם, בוא, בגבולות, יש לך פה תורה, יש לך בישיבה, יש לך פה להביא את הרוח לבית, להביא קומות לך יש תפקיד להביא תורה לבית, אוקיי? אישה יש לה את דרך התמונה, היא תבטא את התורה שלך. אתה תביא את התורה, היא תבטא את כל מה שאתה אומר, היא תבטא את זה בסופו של דבר דרך כל מה שיהיה בבית בפועל. אתה תביא תורה. היא יכולה להתייעץ איתך בטלפון, אבל אל תהפוך להיות אישה כבר כמה חודשים לפני החתונה, אתה צריך ללכת לחפש את החליפה ואת העניבה ואת הזה ואת היאללה, אתה גבר, בסדר? רגע רב, אז כאילו, אישה צריכה להביא את הדברים החומריים והגבר את הדברים הרוחניים כאילו? כן. הבנתי. כי אישה יש לה יכולת. כן, כי זה לא משפיע על הרע כאילו, הדברים החומריים. על הגבר. כאילו, על האישה וגם על זה לא משפיע עליה לרע. כן, הדברים נכון. לא רק שזה לא משפיע, גם יש לה את היכולת לתרגם את כל מה שאתה תביא לה, אתה תביא לבית את העקרונות הרוחניים, והאישה יש לה בינה, זה חוכמה ובינה. החוכמה היא מביאה את החוכמה, כן? ראשית חוכמה, הכל מתחיל מהחוכמה, הראשית נמצא בחוכמה. אתה מביא את החוכמה לבית, את התפיסות, את העקרונות,
בסדר, כמובן, הכל דרך שיח וכולי, זה לא שהכל אצלך, הכל החוכמה אצלך, אבל אתה באופן כללי, הגבר מביא מתוך הבית מדרש, מתוך התורה, מביא את זה לבית, והאישה יש לה יכולת בינה. מה זה בינה? בינה זה לשון בניין. היא לוקחת את התוצרים, את חומרי הגלם, לא תוצרים, את חומרי הגלם שאתה מביא לה, והיא יודעת לבנות עם זה בית. עקרת הבית, הם הבנים, שמחה, היא עיקר הבית. מה זה עקרת בית? אנחנו חושבים שעקרת בית זה נשמע כמו אחת שכל היום נמצאת בבית, ועקרת הבית זה דבר עצום. אישה שהיא עקרת בית. עוד פעם, לא כולם צריכות להיות עקרת בית, אבל מי שהיא עקרת בית בחרה לעצמה את המשימה הגדולה הזאת להיות עקרת בית. כלומר, להיות רק בבית, או בעיקר בבית, ולשים את הקריירה, וזה, הקריירה שלה זה קריירה של הבית שהיא בונה, הילדים, ולבנות הבית. היא עיקר הבית, בסדר? באופן כללי, אישה עיקר הבית, גם מי שיש לה קריירה. אישה עיקר הבית, מה הכוונה? היא יודעת לקחת את כל החוכמה שלך, ולהפוך אותה להופעה מעשית בבית. איך לבנות בית באופן מעשי. איך זה יבוא לידי ביטוי בחדרים, ובשיח הפשוט עם הילדים, בסדר? בקשר הפשוט וכו' וכו'. זה היכולת של האישה. אבל אנחנו, כשאנחנו באים לקבל את התורה, אנחנו צריכים לפרוש מהשיח הנשי, שהוא שיח מלשון, שיח אמרנו מלשון, גם שיח זה לשון, יש עץ ויש שיחים שגדלים בשיחים. מה ההבדל בין עץ לשיח שגדל? ששיח זה באדמה כאילו ועץ זה עולה למעלה? יפה מאוד. שיח הוא מתפשט לרוחב. עץ הוא גדל, הוא עולה למעלה למקומות העליונים. שיח הוא מתפשט על המציאות באופן רוחבי, הוא מאוד מחובר לארציות. הוא לא מתרומם. הוא מוצא את הקודש שבתוך הטבע. כן, הרב קוק אומר שאמרנו את זה כמה פעמים, שהקודש שבחול גבוה מהקודש שבקודש, אלא שהוא מסתתר הרבה. יש בתוך העולם החול קודש עוד יותר גבוה מהקודש שיש בקודש. אבל הקודש שבחול, שבטבע, הוא קודש נסתר, קשה למצוא אותו. עוד פעם, זה היכולת הנשית, בסדר? להתחבר אליו. הוא נסתר, אתה לא רואה אותו, אתה באופן חיצוני, זה נראה הכל חומר. אבל אם אתה יודע להתבונן פנימה, יש בכל החול הזה, עולם החול הזה, עומק עומקים. שאלו את הרב צבי יהודה, מה בא אליו תלמיד פעם במרכז הרב ואמר לו, הרב, מדברים פה בישיבה פוליטיקה באמצע שיעורים, פתאום הרבנים יכולים לדבר על המפלגה ועל מה צריך לקדם מבחינה פוליטית ומה צריך זה באמצע שיעור תורה. זה מפריע, אנחנו באנו פה להתרכז בלימוד תורה בקודש. אז הרב צבי יהודה, שלום עליכם. אז הרב צבי יהודה דפק על השולחן, אמר, מה זה? פוליטיקה? מה זה פוליטיקה? פוליטיקה זה הופעת... נשמע תגיד. סתם, תראו לאן. איזה אור. אז פוליטיקה זה הופעת השם בתוך מלכות ישראל. מה זה פוליטיקה? זה הופעת השם בתוך מלכות ישראל. זה לראות איך כל העקרונות צריכים להופיע בתוך המדינה, בתוך ההובלה של כל המערכות החיים. תגידו לי, יש שם הרבה לכלוכים, ופוליטיקות קטנות, וזה, ותככים ומזימות. נכון. כי מה לעשות שהעולם שלנו עדיין יש בו את הדברים האלה. אבל אם אתה תשאיר את דבר השם, כמו שהנוצרים אמרו, הדת היא לבישוף, והמלכות היא לקיסר, ותפריד אותם. שהדת, התורה, כאילו העולם הרוחני, יהיה שייך לעולם הרוחני, והעולם של הפוליטיקה יהיה שייך לפוליטיקה, ותפריד ביניהם. מה יקרה? אתה תחיה חיים של פיצול. בבית מדרש אתה תהיה צדיק, תצא לרחוב, תהיה בהמה. העניין שלנו היא תורת חיים. תורה שמדברת חיים, כמו שמורנו ורבנו ראש הישיבה אומר. תורה שמדברת חיים. זה ענייננו. לראות איך הקדוש ברוך הוא מופיע בתוך החיים עצמם. אז אנחנו כשבאים לקבל תורה, אנחנו צריכים רגע לפרוש מזה. זה גם מה שקורה בישיבת הסדר, בישיבה. כן, הסדר, גבוהה, שילובים. בתקופה הזאת, יש פה איזה ממד שאנחנו, אין לנו מחויבות לא לבנות עכשיו, לא לבגרויות ולא לעבודה,
ולא לתואר ולא לשום דבר. אין לנו מחויבות לשום דבר כזה, אלא רק עכשיו לצמוח, למלא לבנות העולמות הפנימיים שלנו. זה מין איזה סוג של ניתוק מהחיים. בואו, זה לא החיים הרגילים. עוד 3 שנים, 4 שנים, אתם במקום אחר. 5 שנים שרוצה, וולקאם לבית המדרש, להישאר פה. אבל לא, הכל אבל מתוך, אם יש מגמה, לא סתם על אוטומט. איך אומרים, גם תרנגול קשור לכיסא, מגיע לשיעור זין, י"א, ט' וכו'. אפשר להישאר בישיבה כמו תרנגול, קשור לכיסא, ומה אתה עושה בחיים? בישיבה. מה אתה עושה בישיבה? אני בישיבה. מה אתה עושה שם? בישיבה, אני בישיבה. מה אתה עושה בישיבה? יש לך תוכניות, יש לך מטרות, הצבת לך שאיפות. לאן אתה רוצה להגיע שם בישיבה? מה אתה רוצה לבנות שם בישיבה? לא רק להיות תחת איזה כותרת, איזה מותג, אני בקסטרו, אני בזיפ, אני בישיבה, אני בייניש. זה טוב, ברוך השם שאתה שם את עצמך במותג של בייניש, זה חשוב, אבל אתה מממש אותו, אתה מציב לך מטרות, שאיפות. אז כשאנחנו באים לקבל תורה, אנחנו פורשים מהחיים. זה כמו לפרוש מהאישה, אנחנו קצת פורשים מהחיים. לא בעבודות, לא בעניינים. אם מישהו צריך איזו עבודה קצת פה, קצת להשלים קצת פרנסה או משהו, זה כל אחד מהצרכים שלו. אבל העניין שלנו פה הוא לגדול בתורה, להיפגש עם דבר השם, להיפגש עם מעמד הר סיני שמתרחש פה בישיבה. להיפגש עם כל הדבר הזה. ואז יש את הקולות והברקים והאש, נכון? המתלקחת. מה זה כל זה מבטא? עוד פעם, כל זה מבטא? למה היה צריך את כל הפירוטכניקה הזאת? תראו, אנחנו ילדים, זיקוקי דינור, מעמד הר סיני. אנחנו רוצים לקדוש ברוך הוא אצלנו זיקוקי דינור ופיצוצים וזה, נפצים של פורים. מה זה? מה אנחנו צריכים את כל זה במעמד הר סיני? תגידו לי. מה הקדוש ברוך הוא בא לעשות לנו תעלול רגשי? בא לשחק לנו על הרגשות? בא לעשות לנו, להבהיל אותנו? להבהיל אותם טוב ככה? לא יהיה להם ברירה, הם יבעלו כל כך, ישברו כאלו פיצוצים, ואז נביא להם ככה את התורה. זה היה העניין. אלא שיש פה בעצם, עוד פעם, אמירה, אני בא לסדוק, כן? אני בא לסדוק את כל התבניות שהעולם היה שרוי בהם עד עכשיו. מעמד הר סיני עם כל הברקים והרעמים והאש. מה זה אש מתלקחת? אש זה להגיד שכל המציאות עולה למעלה. 2000 שנות תוהו, 2000 שנות תורה, 2000 שנות משיח, אומרים חז"ל. היו 2000 שנות תוהו. מה זה 2000 שנות תוהו? 2000 שנים לקח לעולם הזה לצאת מהתוהו שלו, בשל בריאת העולם, שהארץ הייתה תוהו ובוהו. אז התחלנו תחילה, היה מעשה בראשית וכו' וכו', אבל התוהו לא נגמר. כלומר, העולם עדיין היה עדיין בגיל הינקות שלו. היה צריך לצאת מהתוהו הזה. מהתוהו ובוהו. מה זה תוהו ובוהו? שהכל מבולבל, הכל לא... עכשיו במעמד הר סיני באנו לעלות קומה. הקדוש ברוך הוא אומר, כל המציאות עולה עם האש הזאת, עם הברקים, עם הרעמים. הכל הולך פה והולך לעלות למקומות אחרים עם קבלת התורה. המציאות שלנו הולכת לעלות. חברים, זה מה שקורה לנו עכשיו פה בישיבה. כל המציאות שלנו עולה. היינו שמיניסטים, היינו שביעיסטים, היינו כל מיני. עכשיו, בתקופה הזאת של הישיבה, יש לנו את הזכות הזאת. הזכות המתוקה הזאת שאנחנו באים להיפגש עם דבר השם, וברוך השם רואים איך אתם בצורה כל כך מופלאה עושים את זה, איך אתם נפגשים עם דבר השם, איך אתם גדלים, צומחים, לראות פה את החבורה, שברוך השם, את החבורה ואת הגרעין, כמו בכל מקום יש את החבורה ויש את הגרעין, מי שבוחר לקחת להיות בגרעין הפנימי של החבורה, להוביל אותה קדימה. תמיד יש את הגרעין ויש את הפריפריה, כן? של מי ואנחנו, ככל שאנחנו בוחרים להיות מהחבר'ה שמובילים ולהוביל, זה זכות. זה לא, כן, יש כאלה אומרים, מה, אני פרייר, אני אבוא לבית מדרש כל הזמן, והם ישבו בה, ואלה ישבו, אז זה רווח נקי שלך. זה רווח נקי של מי שהוא בוחר להיות מהגרעין, של מי שחלוצי הישיבה, של דוחפים, ומרוממים את הישיבה, ואת הלימוד, ואת האווירה, ואת הביחד, ואת החזון להצמיח ולהגדיל פה את התורה הגדולה שנבנית פה. ברוך השם, אתם עושים את זה.
מעמד הר סיני שרבי יהודה הלוי פה מתאר, קורה גם אצלנו בישיבה. האש היא אותה אש, הברקים אותם ברקים. נכון? לא בפיצוצים של זה. אבל זה קורה כשרואים עוצמות גדולות כמו שלכם, זה עוצמות אדירות. לראות חבורה מצומצמת בישיבה, אבל מה? מרימה חזון ענק. זה ברקים, זה רעמים, זה אש מתלקחת. זה אש מתלקחת. בעזרת השם. נמשיך את האש הזאת. עוצמות!